ואי אפשר לשאול למה. צריך להמשיך עד שתגיע לדבר הזה שיוצר לך את כל הסיפור. רק פתאום אתה תגיד שבכלל חזרת לראשון. אני יודע איך הגעתי לי פה, אבל אתה כאילו רץ בלופ. אתה כאילו רץ בלופ, זה בגלל זה, זה בגלל זה, זה בגלל זה, וזה בכלל בגלל ההוא. איך בגלל ההוא? אבל ההוא בגלל ההוא. לא, כאילו מי התחיל, איך התחיל הברדק? טוב, עכשיו תמשיך אתה. אתה הבנת מה הנקודה? כן. עוד פעם, כשאתה יושב, אתה עכשיו במילואים, אתה עכשיו עושה פעולה מסוימת. למה הפעולה הזאת ככה? כי ככה. אז למה כלום? ולמה זה ככה? כאילו, מה הסיבה של הסיבה? כל סיבה, מה הסיבה של הסיבה? כן, אוקיי, אז בוא נחזור עכשיו. למה אתה רוצה טבעי ולא רוצה קיצ'י? כי טבעי אמורים לייצג משהו חכם. כן. וקיצ'י? וקיצ'י אמורים לייצג משהו קיצ'י. יפה, ולמה אתה רוצה... רגע, ואז מה? לא, אבל אתה צריך לסיים את זה, ואז מה? ולכן... ולכן, אני לא מתאר את מה שמייצג עבורי בעל ערך. חוכמה על הדוגמה. זאת אומרת, בוא נראה מה אמרנו. מה אמר לק חלק, נכון? ולא לק חלק פלוס כוכב, כי חלק מייצג טבעי. דרך אגב, רק תזכרו, זה לא חלק מייצג, זה חלק עבורו כרגע. זה לא, לא עבורך, לא, לא עבורך. עבור מי? עבור אלוהים. עבורך כרגע. זה לא חלק מייצג עבורי טבעי. וכרגע חלק מייצג עבורי טבעי יותר מאשר לא טבעי. Okay. אם אתה רוצה את יותר מדויק, חלק, אם אתה תתאמץ, אבל דרכו גם יכול לראות שחלק זה משהו בכלל לא טבעי. תחשוב על זה שנייה, אתה מצליח לראות שחלק זה לא טבעי? תחשוב על זה, חלק זה משהו מאוד לא טבעי. טבע, צמחייה, זה, זה, מה זה חלק? חלק זה החלל החיצון. מה זה? זה לא טבעי, אני רוצה משהו חי. זה שלא שדימוי שלנו מתחת, שזה לא כזה לטבעי. אה? רגע, נקי, אתה יכול להגיד. שאלה, מה הגדרה של טבעי? רגע, חכה, חכה, חכה. אבל בכל מקרה, את רק תתאמה. עכשיו, דוגמה, כוכב מייצג משהו קיצ'י. למה? כוכב מייצג משהו טבעי, יפה, חלק עם כוכב. לא, טבעי על הבחורה. טבעי על הבחורה. טבעי על הבחורה. הוא לא אמר את זה. רגע, אז תסתכל. לק חלק מצב ארוחה טבעי, וחלק וכוכב מייצג ארוחה קיצ'י. עכשיו, מה זה אומר? ולכן, מאחר שאתה, מאחר שטבעי עושה לך טוב, וקיצ'י עושה לך יותר רע, ביחס לטוב, לכן אתה רוצה חלק ולא רוצה כוכב. עכשיו, שאלתי לך, ולמה אתה רוצה טבעי ולא רוצה קיצ'י? אז אמרת, כי טבעי מייצג עבורך חוכמה. וקיצ'י מייצג עבורך טיפשות. למרות שמי שיש לו קצת שכל, רואה גם את ההיפוך, קיצ'י מייצג חוכמה. וואלה, התחכמה למערכת. טבעי, מצג טיפשות, אין לה שום חוכמה, היא לא יודעת להתחכם, היא פשוט הולכת עם הזרם. בדיוק הפוך. אבל בוא נניח, הבנת את זה? אתה יכול על אותו דבר להגיד לא. קיצ'י מצג חוכמה וטבעי מצג טיפשות. פעם עשינו את זה עם הכסף. היה פה שישבת, שעשינו סכמה כזאת. כן, למה אני רוצה להרוויח? כי המשהו את ההיפוך שלו. ההיפוכים, היה כמה היפוכים, כאלה שרשרת של ההיפוך. מאותו סיבה תביא את ההפך שלו, ואתה רשם, תמיד להבת. אמרת שתלך הביתה ותרגל את זה. אז היה מזמן. טוב. היה לפחות איזה שאלה, אני זה נזמן. כן, כל פעם תופס יותר. הלאה. עכשיו, השאלה היא בעצם, זה למה, למה חוכמה, תראה, זאת עם החלק גורמת לך להרגיש יותר טוב מזאת עם הכוכב. באמת? למה? כי זאת עם החלק מצגת עבורך טבעי, וטבעי גורם לך להרגיש יותר טוב מקיצ'י. ולמה טבעי גורם יותר טוב מקיצ'י? כי טבעי מזכיר לך חוכמה, וחוכמה גורמת לך להרגיש יותר טוב מאשר טיפשות. ולמה חוכמה גורמת לך להרגיש יותר טוב מאשר טיפשות? כי טיפשות זה כאילו מצב מסיבה כלשהי. עכשיו תסתכל טוב טוב, הגית אומר שאתה מסיים את המהלך רק שהגעת לסוף. זאת אומרת, אין דבר כזה, אני רוצה את הבחורה, וואלה, אני כי בגלל זה, וזה מזכיר לי טבעי, וזה מזכיר לי חוכמה. לא, זה לא מספיק. כי לא אמרת בזה כלום, כי לא אתה זה כלום. כאילו, העברת את השאלה מפה לשם. במודעות, כשאתה לוקח את התהליך, מלק, הגעת עד לכלום. עברת את כל המסלול,
הגעת לתחנת ביניים, אחר כך שתית, התקדמת קדימה, סיימת ככה, לסוף, מכה אחת, עד הסוף. לא כמו עם עסקים לצורך לעשות אפשרה בזה, בלי אפשרה, אתה רק עסקים מתקרב את זה כבר, לא רוצה את זה. אתה רק חושב להוציא את עסקים במגירה, בסך הכל את רגע, העסקים עומד להתקרב, ישר נפתח, רגע, עזוב, אל תגיע לי. בלי מרוח, מהצליל שלו. אוקיי, ולמה אתה רוצה חוכמה ולא רוצה טיפשות? עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, תקשיב. קודם דיברנו על לשאול למה, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, למה אני רוצה את זה. עכשיו, עכשיו, עצם זה שאתה מבין את השאלה הזאת, זה מעיד על חוסר חוכמה. זאת אומרת, השאלה הזאת בכלל נובעת מחוסר חוכמה. השאלה למה אני רוצה את זה ולא את זה, זו שאלה פסיכית. כי התשובה ברורה. עוד פעם, זה נכון שיש מסלול, אבל מה אין בסוף המסלול? לא. לא? כלום, לא נכון. אתה הגעת אליו? לא. אתה עכשיו תגיד מה שאתה רואה. אוקיי. תגיד כלום. לא נכון, לא נדבר על התורה, יש משהו אחר. מבוי סתום. זה מבוי סתום. לא. לא, יש מבוי לא סתום, יש שם כתובת, טלפון, הכל, יש שם, בדיוק הכל שם. נגיד כמה קורות ב... לאיפה זה מוביל? לא מה קורה, לאיפה זה מוביל? לאיפה זה מוביל? תענה אתה, תגיע לשם לבד. אני לא רוצה שתאמין לי, אני רוצה שתראה את זה. מות החוכמה, טיפשות. אפשר להגיד כיוון? זה חסר. אפשר לצא כיוון? כן. זה צריכה להיות תשובה שאי אפשר לשאול עליה למה. לא, אני חושב. לא. כי אחרת מה עושים? אולי זה אני רוצה את זה ולא את זה. תראה, תשובה שאי אפשר לשאול עליה למה, זה נמצא בסוף. נכון, זה מה שחצים. בסדר. אבל בוא נתקדם עוד קצת פנימה, נראה לאיפה נגיע. ואז תגיע ל... אני רוצה את זה, לא יודע. ואתה, מה השאלה? למה אתה רוצה לק חלק ולא לק עם כוכב? כי זה גם טבעי וזה לא מחלק יש קיצ'י. ולמה אתה רוצה את זה? כי זה חוכמה וזה טיפשות. ולמה אתה רוצה חוכמה ולא טיפשות? כי... אני חושב שתיתן לי יותר תועלת, החוכמה. מה? חוכמה תיתן לי יותר תועלת. איזה תועלת החוכמה תביא לך? אוקיי, כי זה יביא לך יותר תועלת. תועלת. חוויית עונג. ואתה יותר רוצה תועלת מאין תועלת. ולמה אתה יותר רוצה תועלת? התועלת תביא לי... כי זה טוב. זה לא טוב. ולמה זה טוב? זה בדיוק מה ששאלתי. זה מה ששאלתי. שזה לא ברור. שאלתי למה אתה חושב שתועלת עשה לך טוב. תראה, לא ברור איך הגעת מלק חלק לתועלת. מה אתה מייצג עבורי? חוכמה, הבנתי. יביא לי תועלת. כי באופן כללי אתה חושב שחוכמה מביאה לך יותר תועלת, ולכן אתה אוהב יותר את החוכמה, בגלל שאתה אוהב יותר את החוכמה, ואז הלק החלק מזכיר לך דבר טבעי, והטבעי מזכיר לך חוכמה, והחוכמה מזכירה לך את התועלות של יוצאות לך מהחוכמה, ולכן אתה רוצה את הלק החלק. חלק מהשיקולים לך אתה רוצה בחוכמה. עכשיו, השאלה היא איזה תועלות החוכמה מביאה לך. לדוגמה, את החוכמה מביאה לך תועלת של... את שואלת, נגיד, החוכמה, נגיד, מלמד אותך להשיג מזון. מעניין. זה דוגמה. אוקיי. אבל מי אמר שלהשיג מזון זה טוב? נו. סליחה, תבין את המהלך. הוא רוצה את הלק החלק, כי זה מזכיר לו טבעי, וטבעי מזכיר לו חוכמה, וחוכמה מזכיר לו את התועלת של האוכל. כאילו, כשהוא רואה את הבחורה עם הכוכב, הוא אומר, רגע, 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 זאת קיצ'ית, לא טבעית, לא חוכמה, איך אני אוכל אחר כך להשיג תועלת של מזון? ואתה תמודע, הוא כאילו חווה את הפחד שהוא הופך להיות טיפש ואז הוא לא יכול להשיג מזון. וכן, זה ככה זה עובד. עכשיו אנחנו ממשיכים קדימה. ולמה אתה חושב שלהשיג מזון זה טוב ולא רע? להתקיים. למה אתה חושב להתקיים זה טוב ולא רע? עכשיו אנחנו בעיקרון עושים סיבוב על כל האינסוף צורות האפשריות. כאילו כל צורה, אני אגיד לך, למה אתה חושב שזה טוב? כי זה מזכיר לי צורה אחרת. ולמה הצורה היא אתה חושב לי טוב? כי זה מזכיר לי הצורה היא כי... זה כמו הדבר הנומינלי של המילון. זאת אומרת, אתה תעבור כל המילון ותעזור עליו אינסוף פעמים ולא תמיד. וזה מזכיר לי חצי מהדברים. אוקיי, לא משנה, אני לא אמרתי שבהכרח תעבור על אינסוף. אתה לא יכול לעבור יותר מאינסוף. לא, אני מאמין שאחרי... כן, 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 בסוף מה נדלה? שהכל נובע מהפחד למות. בסדר, הנה, ואז גילינו שהכל נובע מהפחד למות. ואז זאת אומרת, ולמה אתה לא רוצה למות? יש פרינציפ בסיבור הזה. מה אתה אומר? למה אני פחד למות?
כן, לא, בוא נניח שבסוף נגיע למפחד למות. אבל זה לא אמר כלום, אז למה אתה רוצה את זאת עם הלק החלק? כי זה מזכיר לי את אהבת החיים, וכוחה מזכיר לי רצון מוות. אני לא רוצה למות. נגיד. אבל זה לא עולה לשאלה, אבל למה אתה לא רוצה את זה ולא את זה? כאילו, מה הסיבה? למה אמרת זה טוב, זה רע? מה הסיבה? אז לא היית אומר פה, מה שאתה אומר, אני עושה פה סיום כזה גדול, את כל הניסוף כל צורות, אני יכול גם לעזור את זה בחזרה עוד פעם. מה? זה מספק אותך. לא, אתה תזכר אותי, אבל זה מה יש. אתה בטוח על זה? אגב, זה שלא מצאת אותה, זה לא מרשם. אוקיי. דבר נוסף, זה כמו זאת עם המלח, שהיא פצעה את המלח. חיפשה, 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 עברה, אבל לא תתפסה את הנקודה. כי מרוב מלח, שאלה, אתה מכירים את המרוץ למיליון. אה, לא. הקיר מלח. הייתה צריכה ללקק אותו, עד שהיא תמצא נקודה מתוקה בקיר מלח. עכשיו, מה שקרה, בגלל שהיא כל כך הרבה טעמת המלח, גם כשהיא הגיעה כבר לנקודה המתוקה, היא לא טעמת הנקודה המתוקה, הייתה צריכה לחזור מההתחלה. תסוף, אומר לך קיר מלח, אומר לך, בתוך הקיר הזה יש איזו נקודה סנטימטר רבוע של סוכר. חפש אותו. רק עם הלשון. אתה צריך ללקק את כל הקיר מלח, למצוא נקודה, ואם תספס את חוש הטעם, הוא נדפק לך מהקודם, צריך בפרק שתמצא אותו. בלי זה אתה לא עובר לשלב הבא, ובסוף מזרחו במיליון. אוקיי, נו, אז מה זה אומר בעצם? מה זה, לאיפה זה מוביל? שבאמת אני לא יודע מה, אני אשתכל לעצי סיפור. עכשיו, אני אקלוח בזה, אולי זה סיפור נכון. אולי זה המצאה. לא, רגע, רגע, מוצאים, אני מניע... בוא תשים לב ברמת הרעיון. עכשיו אני עובר למשהו קצת שהוא רץ בהבנה או פחות בחוויה. אוקיי, כי אם אתה תשב עם עצמך 100 שעות, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אז אתה תבין, אז מה שאני אסביר לך עכשיו, אתה תבין אותו פי 100 יותר מהר. שמאחר שאין לנו 500 שעות מיותרות, מאחר שאדם אחרי שתבין את השלב הבא צריך לשבת עוד 500 שעות של השלב שאחריו. ידידי? לכן נגיד לך את התשובה. עכשיו תשב 50 שעות כדי שהיא תתחבר אליך. זה חסר לך על 450 שעות. אתה מבין אתה? מה אתה מבין? שהשיבות הפילוסופיות הן... בהלכה של נכונות. אז הן אולי לא משנות החוויה, אבל הן מקצרות הזמן. כן, כי רק אתה בכל מקרה צריך, וכמו נגיד אני אגלה לך את הפתרון, עכשיו רק בוא תאמת אותו. בוא בתשבץ. כן, בוא רק תבדוק את השבץ. לא תבדוק את השבץ נכון. או משהו כזה, נראה לך את הפתרון, רק תבדוק. כמו נגיד, איפה מסתתר יוסי בציור? איפה מסתדר לבוי? תקשיב, מסתתר שם. עכשיו, אוקיי, שם? אוקיי, בוא נראה. הנה הוא שם, ואז אתה מחזיר את זה למקורי, רגע, אני רואה אותו שם? אני רואה אותו שם, רואה אותו שם? או, אני רואה אותו שם. זה? עכשיו, אבל אם לא אומר לך שהוא שם, איפה? אתם יש בפייסבוק את התמונה עם החתול. שיש לך את התמונה ענקית כזאת, אומרים, איפה מסתדר החתול? והחתול נראה בדיוק בצבע של הצמחייה. איפה תראה את החתול? לא, בצבע של הצמחייה. כי יש צבע בז' כזה, והחתול בצבע בז'. אתה אומר, איפה יש פה חתול? אז אומר לך, החתול נמצא שם. עכשיו אתה מסתכל לשם, עכשיו כל פעם איפה החתול? שם. זהו, אתה רואה שם חתול. כן, אתה כאילו מסתכל. אבל אתה עדיין צריך לראות את זה. אז אתה אומר, אולי אני סובב את התמונה, כי אני לא רואה את זה, אתה לא יודע מה ישר. כן, אתה צריך לראות את זה, בדיוק, בדיוק. אז אבל תראה, הנושא פשוט, אם אתה לוקח את הצורה, הרי בוא נבדוק מה מהות, כל מה שאני אומר, עוד פעם, זה היה מגיע מתוך חקירה עצמית, זה היה עדיף. מהיבט מסוים. מהיבט אחר, היית הרבה יותר סובל. אז חוסף לך, עכשיו תראה. אם אתה לוקח את הבחורה, ואת אומר, למה אני רוצה אותה? בוא נגיד, איפה יש פה בחורה? פה. הנה בחורה. זאת בחורה. למה אני רוצה את הבחורה הזאת? מה שאתה עושה, קודם כל אתה לוקח את הבעלת. מה מהות השאלה? מהות השאלה זה לקחת צורה שאתה חווה כלפי התחושה של תשוקה, רצון, אהבה, משהו, שמחה, שזה נגזרות שאין רוצה אותה. ועכשיו אתה אומר, למה אני כל כך נהנה במחיצתה? מה יש בה? אז אתה לוקח אותה, אתה מפרק אותה לפרטים. צבע, רוחב, גובה, אוקיי, ועכשיו אתה נכנס אחד אחד. עכשיו, מה בעצם, בוא נבדוק מה מהות הפעולה הזאת. מהות הפעולה הזאת אומרת, קח צורה,
פרק אותה, במקום לענות תשובה כללית כי אני רוצה את הצורה, במקום זה קח את הצורה, תפרק אותה לתתי צורות, ודרך, כי הצורה הזאת מייצגת עבורך את התתי צורות שלה. אוקיי? כי בתוך הצורה של הבחורה יש לך תתי צורות. הצורה של האף, הצורה של האוזן, הצורה של התיק, הצורה של הרגל, הצורה של הסנדל, הצורה של העקב של הסנדל, הצורה של העקב של הסנדל ביחס לרצפה. כי הקיף של הסנדל ביחס לרצפה כזאת זה חוויה אחרת, ביחס לרצפה כזאת זה חוויה אחרת. אותה בחורה עם אותו הקיף, אתה תחווה מולה חוויה אחרת לפי הקיר שיש מאחורה. אם מאחורה יש תמונה כזאת, אתה תגיד וואלה, אני אוהב את הקיף, אם יש תמונה כזאת, לא אוהב את הקיף, לא מסתדר לי בראש. שאלה דמה, יש בחורה שעשה את זה תנועה מסוימת? לא מסוימת. תנועה. שיגעה אותי, לא מתאימה, תנועה. אתה חייב להבין ממה, שואל לא פעם, אז אתה לוקח את הסיטואציה, מה זה סיטואציה? הסיטואציה זה צורה סופית, אתה מפרק אותה לתתי צורות שלה. עכשיו, בכל אחת מהצורות, למה אני רוצה את הצורה הזאת, אוקיי? עכשיו, אתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את הצורה הזאת עכשיו? אם תשים לב איזה תשובות אתה בעצם נותן, כי הצורה הזאת מזכירה לי צורה אחרת. אתה כאילו כל פעם מעביר את הפוקוס מצורה לצורה. למה אני רוצה את הצורה הזאת? בגלל שהצורה הזאת מזכירה לי צורה אחרת, ואני רוצה את הצורה אחרת, ולכן אני רוצה את הצורה הזאת. אבל לא כל הפרטים שבצורה אני רוצה אותם. זאת אומרת, יש פה... לא, את הפרטים שגורמים לך לרצות. לא, הפרטים שגורמים לך לרצות. לא, לא. מה הייתי משנה, ולמה הייתי משנה? איזה צורות הייתי משנה? קח את הבחורה, תחלק, תראה, הבחורה זה צורה אחת, כי כשאתה רואה את הבחורה, אתה רואה צורה אחת, תפרק אותה לאלף צורות. עכשיו, כל אחת מהצורות, איזה צורה אני אוהב, איזה צורה אני לא אוהב, ואיזה צורה לא משנה לי. למה הצורה הזאת אני אוהב, למה הצורה הזאת אני לא אוהב, למה זאת אני אוהב יותר, למה זאת אני אוהב פחות, למה זה לא משנה לי. בוא נלך, לא אוהב, לא אוהב. עכשיו, כל אחת מהתשובות לשאלה למה אני אוהב את הצורה הזאת, היא בעצם תעביר אותך לפוקוס על צורה אחרת. כי הצורה הזאת מזכירה לי לצורה אחרת, ואני רוצה לצורה אחרת, לכן אני רוצה לצורה הזאת, אוקיי? ואז אתה נכנס ללופים. כי צורה אחרת, כי צורה אחרת, כי צורה אחרת. עכשיו, אז מה, איפה הגענו בסיפור? אז התשובה שמגיעים בסיפור היא, כי כרגע, אז מה התשובה האמיתית? למה כרגע באמת אתה רוצה את הבחורה הזאת ולא... למה אתה רוצה את היתרונות האלה? למה אתה רוצה את היתרון שבדבר? לא את החיסרון שבדבר, הרי כל אחת מתתי הצורות יכולה להזכיר לך יתרונות, יכולה להזכיר לך חסרונות. אז למה אתה אומר, לא, אני כרגע רוצה טבעית ולא רוצה קיצ'ית? באותו מידה, אחרי להגיד הפוך, רוצה קיצ'ית ולא טבעית. אוקיי? למה? כי התשובה הפשוטה לעניין הזה, כי ככה כרגע אני רוצה. נראית כרגע, בשעה 19:00, זה מה שאני רוצה. למה אני רוצה? זה כבר שאלה אחרת. במובן של, זה השאלה שצריכה להישאל, זה לא למה אני רוצה את הצורה הזאת. זה מי מחליט לי איזה צורה אני רוצה. עוד פעם, למה אני רוצה את הבחורה הזאת, בגלל שיש בה את הצורות האלה, שמזכירו לי את הצורות האלה, שמזכירו לי, בסוף אתה תגיע, כי זה מה שאני רוצה כרגע. למה? לא יודע למה. אוקיי? ואז זאת אומרת עוד פעם. התשובה לשאלה, נסביר את זה עוד פעם, התשובה לשאלה, למה אתה רוצה את הבחורה הזאת? כי זה מה שאתה רוצה כרגע. למה זה מה שאני רוצה כרגע? פה נכנסים למי מחליט לי מה אני רוצה, במה תלוי מה אני רוצה, מה גורם לי לרצות את הרצונות שלי, אוקיי? אבל עכשיו זה כבר שאלה כללית, אתה מבין את ההבדל? לא, זאת מהות השאלה, בלי השאלה הזאת שום דבר לא שווה. עוד פעם? בלי השאלה הבסיסית הזאת שזה כל השאלה... כן, לא, אבל זאת מהות, אבל אני אומר, אני אומר עוד פעם. עוד פעם, ריכוז טוב טוב. אני אומר לך, למה אתה רוצה את הבחורה? וואלה, כי יש לה שיער יפה. זה אומר שלא הבנת משהו בסיפור, כי בעצם לא ענית כלום. יש לה שיער יפה, זה לא אמר כלום. היית צריך לי, למה אני רוצה אותה? כי כרגע המוח שאני רוצה אותה. למה? עכשיו עוד פעם, למה התשובה הזאת לא טובה? למה אני רוצה אותה? כי למה שאני רוצה אותה? לא, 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 למה? כי אתה עדיין מסוגל לחשוב שאתה רוצה אותה בגלל השיער. אם היית אומר, למה אני רוצה, תרכז גם אתה, אם היית אומר, למה אני רוצה אותה, אתה יודע, וואלה, אין לי שמץ של מושג, זה מה שאני רוצה כרגע, לא יודע. באמת אני אשמח לדעת למה אני רוצה אותה. לא יודע, מכניס אותך למהות של הרצון. אבל בדרך כלל שמנה אומר, אני לא יודע למה אני רוצה אותה, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני לא יודע למה אני רוצה אותה, אבל... רגע, מה, זה לא קשור לשיער? נכון, זה קשור לשיער. מה, לא יודע למה זה לא קשור לשיער? אני אומר שזה שיפה. כן, ולמה נראה לך יפה? למה לא אמרת בזה כלום? כאילו זה למה כלום, שאתה אומרת עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. למה אתה רוצה את זה?
כי זה מה שאני רוצה. למה אתה רוצה לאכול? למה אני עכשיו הולך לאכול? כי אני רוצה לאכול. למה אני רוצה לאכול? התשובה לשאלה למה אני רוצה לאכול צריכה להיות מאיפה באים הרצונות שלי. כאילו, אם הרצונות שלי באים מאלוהים, אני עכשיו, הרצונות שלי באים מאלוהים. תשובה, למה אני רוצה לאכול? כי אלוהים רוצה עכשיו שאני ארצה לאכול. כי אלוהים גורם לי עכשיו לרצות לאכול. נניח שהרצונות שלך הם אקראיים, למה אני רוצה לאכול? כי עכשיו באופן אקראי מתעורר בי רצון לאכול. אבל אם אני שואל אותך, למה אתה רוצה לאכול? כי אני רעב. אז לא אמרת כלום, כי בעצם אמרת, למה אני משתוקק לצורה הזאת? בגלל שאני לא רוצה צורה אחרת. מה אמרנו בזה? אמרנו בזה כלום. אמרנו? אם אני אומר, למה אני רוצה לאכול? כי אני רעב. מה הוא עשה? הוא לקח צורה לאכול. למה אני רוצה לצורה של הלאכול? כי אני לא, כי אני שונא, כי אני אוהב את התחושה, כי אני אוהב את הצורה של הסובה. מה ענית בזה? לא ענית בזה כלום, למה אתה אוהב את התחושה של הסובה? כי מה קרה? עד שהגעת למקום של יש בתוכי מנגנון שגורם לי לרצות צורות כאלה ולא אחרות. ולכן כשאתה שואל את עצמך, למה אני רוצה לאכול? למה אתה רוצה לאכול? תשובה מאותה סיבה שאתה רוצה לשאול אותי, מאותה סיבה שאתה רוצה את זה, מאותה סיבה שאני רוצה את זה, מאותה סיבה שאני רוצה כל דבר אחר. לא בגלל, אני רוצה לאכול, לא בגלל שאני רעב, אני רוצה לאכול בדיוק מאותו סיבה שאני רוצה לזוז, מאותו סיבה שאני רוצה את זה, מאותו... זה סיבה אחת שמניע את הכל. מה היא? לא יודע. נבדוק אותה, נחפש אותה. עכשיו, למה שאני אומר לבן אדם, אתה מתרכזו טוב, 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 טוב. אם אני אומר לך, אם עכשיו אתה הולך לאכול, ואתה חושב לעצמך, למה אני רוצה לאכול? כי אני רעב. רגע, אני רוצה לאכול, רגע, אני רעב או לא רעב? דוגמה. מה אתה חווה? האם אתה חווה, יש בסוג של אשליה, כדי כאילו בעצם חושב, אם אתה אוכל או לא אוכל, אתה יודע אם אתה רעב או לא רעב. אבל אתה אומר, כן, אם אני רעב, אני אוכל, אם אני לא רעב, אני לא אוכל. לא, זה לא נכון. כי בסוף יש מישהו שהחליט לך אם אתה רעב או לא, ויש מישהו שהחליט לך אם אתה רוצה להיות רעב או לא. כי אותו מנגנון יכול לתת לך פקודה, עכשיו תירב למוות, ואתה לא תלך לאכול למות שאתה רעב. ואותו מנגנון יכול לתת לך פקודה, אתה רעב, ותאכל למות שאתה לא רעב. ואותו מנגנון יכול לתת לך פקודה, אתה לא רעב ותאכל. עכשיו, רק נדמה לך שאתה אוכל בגלל... מה שאתה אומר, המנגנון רוצה לאכול? תגיד. השאלה, אם אתה חווה את זה, שאתה עכשיו רואה בחורה ברחוב, אתה אומר, אני רוצה אותה, אתה באמת חווה שפשוט ככה אני רוצה? או אתה חווה, ולמה? זה עוד פעם, למה אני ככה רוצה אותה? זה עכשיו השאלה הכלית, למה אני בכלל רוצה רצונות? ומאיפה נוצרות ההדפות שלי? זה חבר לי טוב. רגע, אבל השאלה, אם אתה חווה את זה, אתה חווה את זה, אני רוצה אותה, כי עכשיו אלוהים גורם, כי עכשיו המציאות גורם לי לרצות אותה. אתה באמת חווה את זה? או, למה אני רוצה? מה זאת אומרת, למה אני רוצה אותה? תראה איך היא דיברה אליי, תראה מה היא אמרה לי, תראה איך היא יפה. זה לא אמר כלום, זה לא אמר שום דבר. זה מאוד כאילו מתחבר לי למה שדיברת על הפריימים, שכרגע יש כאילו שקלול מסוים. תקשיב, הרבה דברים מתחברים להרבה דברים. אני לא שאלתי למה זה מתחבר, שאלתי האם אתה חווה את זה. האם אתה חווה את זה? עכשיו שגונבים לך את האייפון, ואתה אומר, אני לא רוצה שיגנבו לי את האייפון. למה? כי אני פשוט לא רוצה את זה, או כי אני צריך את הפייסבוק, כי זה עלה לי כסף, כי זה לא אמר כלום. אבל לא עשיתי קיצור, המנגנון אמר לי איך תביא את הפוסטות. סבבה, אני שואל עוד פעם, אתה חווה את זה? עכשיו מישהו לוקח לך את האייפון ושובר אותו. אתה חווה, אני לא רוצה שהוא ישבור אותו. כן. עכשיו, אני לא רוצה שהוא ישבור אותו כי המציאות גורמת לי לא לרצות שהוא ישבור אותו, או כי... אני לא רוצה שישבור אותו, כי זה עלה לי כסף ואני אוהב את הכסף, כי אני צריך אותו למשהו, כי יש שם טלפונים, כי עם סיבות. אבל... מה אתה חווה? אתה חווה את ה... מה שיש מאחורי הסיבות, או שאתה חווה את הסיבות? נראה לי שאני נגיד עצמי כאילו... אז אצלי, זאת תמיד הייתה המרה. חודי קירות, אה? לא, זה לא חודי קירות. זה פשוט לא סבור עד הסוף. תטל בזה. לא, לא, קום, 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 תזיר. היית? פחות. אוקיי, מה אתה ראית? כמו שגם אני אומר, המנגנון שלי רוצה כאילו לדבר איתך. המנגנון שלי רוצה לדבר איתך. אני שואל עד כמה, תקשיב, אתה הבנת משהו נכון.
לא, כרגע ככה אני רוצה, למה אני רוצה? כי זה מה שאני רוצה, מה זה לשאול למה? למה? זה כמו לשאול למה שאני מזורח. לא, זה קל לי, המנגנון רוצה, המנגנון חושב. מבחינתי, לדוגמה, נגיד, למה אני רוצה משהו? אמרתי, למה אתה רוצה לאכול? כנראה, נגיד לך, כנראה רעב, אוקיי? ותגיד לי, רגע, ולמה אתה רעב? ואם אתה תתחיל לשגע אותו רגע, ולמה אתה רעב? נגיד לך, עזוב, בדיוק כמו אותו סיבה שכל דבר אחר קורה. כאילו, אני לא באמת מאמין לתשובה כנראה רעב. הבנתי. עמיד הכוונה? לא. אומרים, למה אתה רעב? לא, אתה רעב, למה? זה כיכר, אבל אתה באמת... אבל השאלה, מה אתה חווה? עכשיו, אני לצורך גם לא חווה את השאלה, אני רק עושה את התשובה, טוב, אתה יודע למה? אבל מבחינתי גם לא אכפת לי למה אני רוצה, אני גם לא בטוח שאני רוצה. מי אמר שאני אוכל בכלל? אני מנסה שננסה אחר. אתה מבין? אני מנסה להסביר, אני רוצה להסביר לך משהו לגבי החוויה. לגבי החוויה. בחוויה, אתה, האם אתה חווה את המנגנון רוצה? תראה, כי עוד פעם, שימו לב עוד פעם, למה אתה רוצה את הבחורה? למה אתה רוצה שתרצה אותך? כי. עכשיו השאלה איזה כי נתת לי. אם נתת כי של צורות נוספות, למה אני רוצה שתרצה אותי? כי אם תרצה אותי, יהיה מי שיהיה איתי כשאני בודד. לא אמרת כלום. כי בעצם אמרת, למה אני רוצה את הצורה הזאת? כי הצורה הזאת מביאה לי צורה אחרת. אז אמרת כלום, העברת מצורה לצורה, אה? סדר לסופי. מה סדר לסופי? זה כמו ששואלים על תומר, ממה עשוי לחום. אוקיי. אתה מעשוי ואז רואה בטוב. או שהוא עשוי מאינסוף דברים. אם הוא עשוי מאינסוף דברים, אם אתה הולך לפי השכל של האינסוף, האינסוף כאילו אחד יש סיבה תוצאה. עשוי לא מעשוי מאינסוף דברים, עשוי מדבר עד אינסוף. עד אינסוף. אבל זה מה ש... זאת אומרת שאתה לא יודע ממה הוא עשוי. ואם הוא עשוי דבר ראשון, אז אתה יודע... אז אתה יודע, אולי ממה כל הדברים עשויים. כן. נכון? רגע, אוקיי. השאלה היא, חברים, עוד פעם, בחוויה, כי אני הגיע, אני אצלי בסיפור, היה לי שלב שבו לא שאלתי יותר למה אני רוצה. למה אני רוצה זו שאלה מטופשת, כי עכשיו המנגנון הוא גורם לי לרצות. כאילו לא משנה לאיזה הסתעפות אני אכנס, אני בסוף אגיע, כי ככה אתה רוצה כרגע. נכון שאני רוצה את הלק, נכון שאני רוצה אותה בגלל הלק, ונכון שהלק מזכיר לי זה, אבל אני יודע בסוף איפה אני מגיע, כי כרגע אני רוצה ככה, אין לזה למה אני רוצה, כן, ככה אני רוצה. אבל השאלה שאני שאלה, אבל למה ככה אני רוצה? מה מחליט לי מה לרצות, מה מחליט לי כמה לרצות, מה מחליט לי באיזה עוצמה לרצות. נכון. עכשיו, תלמדו טוב טוב. כמו שתבדי לאהוב את הלק החלק, כמו שתבדי לאהוב את הזה. נכון. לא, יכולת גם לא להבדיל ביניהם. נכון. לא, עכשיו רגע, אתה חכה, אתה שואל את זה כשאלה פילוסופית, או שאתה באמת אומר... באמת, אני רוצה. אמיתי. כן. כי לא אני לא רוצה. ואם אתה תבין למה הוא מוכר, אתה גם רובוט. בוא נתחיל לתקור את עצמי, זהו. צריך להקיד. אני לא רוצה. מה זה אם לא אני רובוט? תחליט, מה אתה? אתה בוחר או לא בוחר? עזוב, אתה בלי לא רעיונות. תקשיב. תקשיב. ריכוז. תראה. למה בכל זאת, אני אומר לך, תחקור לפרטי פרטים למה אתה רוצה את הבחורה. למה באמת? למה אתה הולך לתחקור? כי מבחינתי, אם אתה מבין את השאלה, אתה עדיין צריך לחקור את זה. אם היית אומר לעצמך, מה יש לי לחקור? כל אחד מהפרטים, זה ככה המציאות רוצה שאני ארצה. אוקיי? אז קיבלת את התשובה, כי בסוף הגעת, כי ככה אני רוצה. אתה רוצה שאלה עם שאלה על זה. אם אתה מבין מה אמרתי לך, תחקור למה אתה רוצה את הבחורה, אני אומר לך, אתה יודע, נכון שאתה רוצה את הבחורה, קח את כל אחד מהפרטים שגורמים לך לרצות אותה, ותחקור למה. בעצם עשיתי לך מבחן, אמרתי לך, אתה יודע למה אתה רוצה את הבחורה? בגלל פרטים מסוימים, בגלל צורות אחרות. תבדוק למה אתה רוצה אותם. ורציתי לראות עד כמה אתה מזדהה עם ההטייה שעשיתי לך. אם אתה אומר, מה זאת אומרת אני אחקור את הצורות שגורמים לי לרצות אותה, את הצורה הזאת? הרי כל צורה שאני אחקור, זה בגלל צורה אחרת, בגלל צורה אחרת, זה לא אין לזה סוף. זה המציאות כרגע מסיבה כזו, אחרת גורמת לי לרצות, או המנגנון שלי כרגע רוצה ככה. אוקיי? אז אם אתה, אם זאת התשובה, אם זאת התשובה, זה בעצם אומר שאתה באמת חווה את זה, ברמת החוויה, אני רוצה אותה כי גזירת הכתוב שככה אני רוצה אותה כרגע. אבל מספיק שקופצת לך סיבה אחת לראש, שהיא לא הסיבה כי ככה אני רוצה אותה, אז אתה בעצם לא, אתה בעצם עדיין צריך להמשיך לחקור למה אתה רוצה אותה. כאילו במובן של תמשיך לסבול, עד שתגלה את האמת, במובן שתמשיך לשאול את השאלה עד שלא תהיה לך שאלה. הייתי כוונה, כאילו, תרביץ לעצמך, אם עוד לא הבנת שזה בגלל שככה אתה רוצה,
אז תמשיך, למה, עד שתשתכנע, כי ככה אני רוצה כרגע. יותר מאשר את ההפך. זה לגבי כל דבר, כן. בעצם למה אני רוצה צורה ולא למה אני רוצה משהו. עוד פעם? בעצם למה אני רוצה צורה מה מסוימת? בעצם? מה אתה מונה? אני אומר שהשאלה שאם עדיין אני מבין את השאלה זה כי אני צריך לשאול אתה עדיין חושב לא, זה אומר שלא הבנת את השאלה שאני רוצה צורה זה אומר שלא הבנת את השאלה כי להגיד למה אתה רוצה את הצורה הזאת כי אני רוצה צורה אחרת אז לא הבנת את מהות השאלה כי למה אתה רוצה צורה X זה בעצם לשאול למה אתה בכלל רוצה צורות מסוימות בזמנים מסוימים אותו דבר הפוך. למה אתה לא רוצה צורה מסוימת? כי צורה אחרת. למה אתה לא רוצה לעבוד בכל יום בטוריה? כי זה עושה לי כאב ראש. זה תשובה מסופשת. כאילו, למה אתה לא רוצה צורה אחת? כי יש צורה אחרת שאני נתקל בה כשאני נתקל בצורה הזאת, לא רוצה צורה. אז למה כלום? אז מה במקום זה אתה שואל? למה באופן כללי אני לא רוצה צורות מסוימות? או במילים אחרות, למה באופן כללי יש צורות שאני רוצה ויש צורות שאני לא רוצה? ואז במילה, אני מחליט את העוצמה, אני מראה פה, אני מראה שם. אז אמרת לי שפיצחת את העניין הזה של נשים, מה עשית? כלום, כשאתה מגיע לסוף, פיצחת את הכל. אז אתה אומר, כאילו כל דבר שאני עושה, למה? זה לא נכון, אתה יום אחד תראה שבנושא של נשים ומין וזה, אתה תראה שיש שם כל כך הרבה צורות, וכל כך הרבה, נגיד לדוגמה, סקס יכול לרגש אותך פי 100 מיליון מהפסטה הזאת. למה? כי יש לך שם המון חוויות, וחוויות משתנות, וחוויה כזאת, וחוויה כזאת, וחוויה כזאת, ואסוציאציות כאלה, וסיפורים ועניינים. תגידי, האורגזמה, מה הסיפור שלו? תחשוב. אני רק יכול להגיד לך שכל דבר זה השתקפות של משהו אחר. כשאתה תבין את הראשון, אתה תבין את כל השאר. כל דבר הוא השתקפות של משהו אחר. יש כאילו משהו מקורי, שהכל זה חיקויים שלו. אם זה חיקוי לא מוצלח, אתה לא אוהב אותו. אם זה חיקוי מוצלח, אתה אוהב אותו. אתה מבין? אני אגב תקוע ברעיון, המנגנון מחליט. חכה רגע, אתה חכה. קודם כל, אתה מבין עכשיו איך זה מתחבר למה שאמרתי לך בכלל, למה אני מעביר דף? במובן של למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל איך אתה יכול להגיד חיקוי מוצלח על... למה אתה עובר נושא? אל תעבור נושא. שם המנגנון החליט שהוא רוצה את הדף הזה, מה שבדף הזה? השאלה, האם אתה חווה את זה? אל תפריע עכשיו. אז שאלה האם אתה חווה את זה, האם אתה באמת חווה. עכשיו אתה מחזיק את העת ביד. למה אתה מחזיק את העת ביד? כי המעמד לא החליט, אז אתה בצורה הזה. החליט? זה מה שהוא עשה. החליט? שאף אחד לא יתקן אותו. החליט? כן? כן. האם זה שהוא החליט שתחזיק את המנגנון ביד, האם זה מחייב אותך להחזיק את המנגנון ביד? כן? למה? תתנגד, הוא החליט, ואתה תעשה אחרת. אז זה לא יהיה אני, זה המנגנון. מה המנגנון? אז יש גם אותי, וגם אתה... כרגע אתה מחזיק את העת? כן. קודם כל, זה מי מחזיק את העת? אתה או המנגנון? השאלה עוד הפעם, איך אתה מסתכל? אני רציתי לתקן אותך, זה לא הוא החליט שאני אחזיק את העת, זה הוא מחליט שאני אחזיק את העת. אתה מתאבדל? זה לא, הוא אמר לי, תרצה. כי אם הוא אמר לי, תרצה, אני יכול להגיד, לא רוצה. כן, הבנתי. הוא מחליט. הוא מחליט, כרגע שהעת יהיה פה. אתה מבין את הבדל? כן. מה הבנת? הוא מחליט. זה לא הוא שואל אותי... זה לא, הוא החליט, הציע, אתה יודע, החליט, העביר סמכות, בבקשה, איך לבצע. כי אז אתה יכול להכיר את זה לא עולה לשאלה. אז למה אני עוד לא חייב? אני יכול לעשות אחרת. הוא החליט שאתם אני פה... לא. לא? לא, הוא החליט. אתה אמרת, החליט. הוא מחליט. כן, הוא מחליט. הוא מחליט. עכשיו יש פה יותר מזה, זה לא רק שהוא מחליט שתחזיק את העת. הוא העת. הוא היד שלך. הוא אתה. זה לא יכול להיות רחוק. מה? זה לא הוא מחליט, זה החליט. הוא. לא, לא החליט, יש מנגנון שקם הוא כרגע. אבל אם אני עובד על המנגנון... וכשהוא ירצה להשתנות, הוא ישתנה. גם כשאתה רוצה, זה הוא מחליט שתרצה. לפעמים אתה רוצה, וקורה אחרת, למה? הוא מחליט שתרצה ככה, אבל שיקרה... אני חושב שזה יברח לי. זה המנגנון... אם זה יברח לך, אז טוב מאוד. לא, זה אומר שלא הבנת את זה קודם.
זה אומר שזה לא בא מתוך הכרעה, אתה מבין מה אני אומר? הכאב לא יכול לברוח לך, נכון? אם כואב לך, לא יכול לברוח. לא, זה כואב לי. אתה מרגיש את זה. לא, אתה תלמד. כשאתה מביא, חווה, זה לא בורח. בורח, לא חווה, לא חווה, לא מבין. כן. עכשיו, אני עד עכשיו נשארתי במוח שלי, כאילו פה. מה הבנת שאמרתי? שאם אני מבין את זה בחוויה, זה לא בורח, זה נשאר. אמת. נכון. כן. עכשיו, אני גם מקלק, יש אותי, יש את המציאות, כאילו. רציתי לעשות לו טסט, לראות אם הוא הקשיב למה שאמרתי. או שהוא רק אמר כן, כן, כי הוא רצה להתרכז בקודם. אז אמרתי לו, תסביר, כדי לראות אם הוא באמת הקשיב. המנגנון החליט. החליט? כן, מחליט. החליט? מתי החליט? לא, הוא מחליט. מחליט? מחליט, כן, עכשיו. אין עבר עובר, מחליט עכשיו. יש עבר עובר, כשעכשיו זה הרגע הזה. כן. כן, אוקיי. הוא מחליט. כן. עכשיו, איפה אני יוצר ב... המנגנון מחליט, המנגנון שפה, או המנגנון הזה מחליט פה? מי קיבל את ההחלטה? מי נתן את ההוראה? כאילו, איפה אני כאילו זולג? אני יכול להגיד, זה כאילו המציאות החליטה. אתה יכול ללכת לעוד יותר רחוק. החליטה? מחליטה. מה יש לך אתה עם ההחליטה כל הזמן? אני כאילו, זה... המציאות מחליטה שאני אעשה ככה וככה וככה. איפה אני בכלל? מחליטה שאתה עושה? או עושה ככה וככה. עושה, עושה. אתה אמרת החליטה, ומי עשה? הבנתי אותך, אתה צודק, כן, נכון. היא עושה. אז כאילו, זה לא כאילו מנגנון, כאילו, הקטן פה, שלי, שאני חושב, זה המנגנון של כל המציאות, עושה את זה, את זה, את זה, את זה, עושה לי ככה, שכבר אני מכיר לך להם, ואני מדבר איך. זה המציאות? איפה אני? אתה לא נמצא, שייתי. מי שואל איפה אתה? אם הבנת, לא שייך להגיד שזה לא יברח. מה לא יברח? המציאות תרצה, תזיז ימינה, לא תרצה, תזיז שמאלה. מה יברח, מה לא יברח? אז למציאות זה כואב. מי סובל? המציאות סובלת. כי המציאות רוצה לסבול. אבל המציאות גם עושה את זה. היא עושה את זה, נכון? הכל כפי רצונה. שאלה איך אתה נכנס לתמונה הזאת? אני את המציאות. איפה אתה בכלל? לא יודע. מי אתה? עצור! זה מה שנקרא, אם אין עוד מלבדו, אז מי אתה בכלל? לא, מה הבעיה? גם עושה לי תודה, זה לא בעיה. לא, אם אין עוד מלבדו, אין שאלה מי אני. כי אני הוא. נכון, נכון. למרות שזה לא נכון, כי אם אין עוד מלבדו, לא מן אני. זה אחר, אז אם הדיבורים האלה, אני מרגיש יותר ויותר שאני נהל, שכאילו בחוויה, כולל למעלה. שאני לא פחות נמצא. כאילו, יש משהו, יש כאילו זה, אבל... פעם אחת לך בסוף. כן, כאילו אני מרגיש... טוב, אבל אתה מסביך משהו, אבל אתה צריך להיכנס לזה כולך. לא רק לגעת בעצו בסוף. כולך פנימה לצלול, ועכשיו משם את זה החוצה לפה שאתה רוצה. המנהרה של רמבו. כאן שאמרת המנהרה של רמבו, ניסיתי לחשוב באנלוגיה איך זה דומה למה שאני אמרתי לו. כי אני אמרתי לו, אל תיגע עם האצבע, תעבור כולך. אתה אמרת המנהרה של רמבו, אבל ברמבו לא הייתה אופציה שהוא יהיה רק עם האצבע אצבע, הוא צריך בכל מקרה לעבור כולו. מה זה הזכיר לי סרט אחר, שבסרט אחר היה, זה נקרא חטיפה גורלית, מכירים? אני אסביר, אני הזכרתי, כי מה שקורה שם שיש מחבלים במטוס, הם מנסים לאתר את המחבלים, אז עכשיו הם לא יכולים להיכנס פנימה. אז מה שהם עושים, כאילו מכניסים עדשה לראות. אבל כדי לחסל אותם, אתה חייב להיכנס פנימה. נכון. זאת אומרת, אתה כאילו יכול לראות אותם, ואתה יודע, בשביל לחסל את זה, במובן של... מה, אבל עוד הפילוסופיה, בשביל זה, אתה תיכנס לנו. כן, אבל באנלוגיה, כן, רגע, תכף אנחנו גם נביא, פה אוכלתי דם. גם נגיד בלבנון,
אתה יודע, אתה יכול להפציץ, אבל אם אתה רוצה להשתלב, צריך להיכנס פנימה, לתפוס את המחבל, להוריד לו את הראש. אין ברירה, לא בין לנדן. לא משנה כמה תפציץ, אתה צריך להיכנס לבית שלו, לתפוס אותו ולהרוג אותו. אבל שזה לא מגיע נכון, כי אם תפציץ חזק מאוד, אז נעקור את כל העסק, אתה יכול להעלים שם את כל העסק. זה לא נכון. כי לקראת זה כל כך, גם היה זה פעם שמתי בקבוצה, שאלה, על מה המשמעות של הבונקרים, שאם אתה מפציץ אותם זה יכול לחסום, ואז לא ישמע לי אותה זה. באיראן. אז זה בדיוק אותו דבר, כי לפעמים אתה צריך להיכנס פנימה. אם אתה צריך פיזית להיכנס... גם נכון, אבל אז לא פותחת על עצמך. כן. אבל מה שכן אני יכול להגיד, שאם המחשוב מספיק מתוחכם, אז אתה יכול גם כן, אתה לא צריך להיכנס פנימה, אתה יכול עם ההדשה לחסל את כל המחבלים במטוס, בלי להיכנס פנימה. במובן, שאם היית מכניס אצבע אחת, באמת, אז לא היית, אז כל הגוף יכול להישאר בחוץ. זאת אומרת, השאלה היא, בוא נגיד שאתה מכניס אצבע, השאלה היא כמה אתה מחובר לאצבע. כי אם כל הישות שלך מתחברת לאצבע, אז הגוף יכול להישאר בו מספיק כשנגעת באצבע. כן. אתה? לכן סרטים מעניינים, כי דרך הסרטים אתה לומד על תהליכים. רגע, למה בהתחלה הוא נכנס כולו עכשיו? זה אלא מה הסיבה? איך זה משפיע עליי? מה זה אומר לגבי? איפה המחבלים שאני רוצה לחסל? איפה ההדשה שבתוכי? איפה הגוף שלי? איפה אני ההוא שנכנס? איפה הכלי נשק? איפה? אתה יודע מה אתה? להבין הכל או להבין דבר אחד עד עשר? משהו כזה. טוב, מה דיברנו? מה אתה מבין מה שדיברנו? עכשיו יש שאלה, למה צורות מסוימות? תגיד לי, אתה, מה שמעניין אותי, אצלך, סתם, זה לא מעניין אותי. בכל זאת אומרת, תקשיב. כשאני שואל שאלה, תעשה טובה, תענה את השאלה. אל תעבור לי לשאלה הבאה. יש בשורה טובה, יש בשורה טובה, ויש בשורה עוד יותר טובה. שזה אותו בשורה. הבשורה היא פשוטה. אם אתה פעם אחת תבין מה שאני אומר, לא תהיה לך את השאלה הבאה. אתה חייב להבין את זה. כאילו, מה שקורה, שבן אדם לא נעים לו כאילו, עכשיו לחזור סתם, וזה עזוב, יש לי את השאלה. אני לא, אני אבדית לך את השאלה מתקדמת. אל תחשוב שלא הבנתי אותך. אני הבנתי, יש לי שאלה. הלו, אם תבין פעם אחת מה אני מסביר, לא תהיה לך את השאלה הבאה. אתה לא מתכנס. אתה עכשיו יש לי שאלה. אתה לא רוצה, אם פעם אחת תבין מה אומרים לך, לא תהיה לך יותר שום שאלה בשום נושא. אם פעם אחת תבין משהו, לא תהיה לך שום שאלה בשום נושא. לכן, במקום לחפש את השאלה הבאה, תחפש מה הבנת. תסביר. את שניהם, את זה קודם את זה. מה שסברתי עכשיו, מה היה עבר? שאם אני אבין ב-100% ואחרי דבר אחד שאתה אומר, אז אני לא אקפוץ לשאלה הבאה, כי אני כבר אבין שאין שאלה. לא, כי אם היה לא תהיה לך את השאלה הבאה. אוקיי, הלאה, מה הבאת מקודם? ושאנחנו לוקחים צורה שאני רוצה, וחוקרים למה אני רוצה אותה, ואז אנחנו מגיעים לזה שאני רוצה אותה בגלל צורות אחרות. שאני רוצה צורות אחרות כל פעם. אתה מגיע לך. אני. ואז, ואז זה לא פותר את השאלה. עדיין למה אני רוצה את הצורות האחרות. או אני לא רוצה, למה אני לא רוצה. אתה רואה שזה נכון, אני לא רוצה. אתן דוגמה ללא רוצה. לדוגמה, אתה לא רוצה... מכוערת. כי? זה מסמל... כי זה דימוי חברתי גרוע. אבל זה לא ענה כלום. נכון. למה אתה לא רוצה לדימוי חברתי גרוע? נכון. אוקיי, אז איפה זה מוביל? למה אני רוצה צורות מסוימות ולא צורות אחרות. כן, כזה, מה, זה הצלנות שלנו? אני לא אומר. אתה זו טיפה לשם. אוקיי, אז ואיפה כל זה מוביל? למשל, למה אני רוצה צורות מסוימות? לא, קודם כל זה מוביל לזה שהשאלה אם אתה חווה את זה. השאלה אם אתה בחוויה עכשיו, אם אתה מביא, אתה מביא וחווה את זה? או שאתה... יפה, אז אנחנו שומעים את זה. אני רק יכול להגיד עוד דבר, שלמרות כל מה שאמרתי עכשיו, וכזה אתה, למרות כל מה שאמרתי, ואף על פי כן, אם אתה תשאל את עצמך למה אני רוצה אותה, ולא תקפוץ ישר עליה כי ככה אני רוצה אותה, זה ייתן לך המון יותר עניין בחיים, וזה ילמד אותך המון דברים עליהם. כי החיים מתרחשים בין אני רוצה אותה, לכי ככה אני רוצה אותה. גם זה לא כל כך נכון. הקרוב שאם אתה קופץ ישר לסוף,
אז אין לך באמצע שום משחק. זה מה שאמרתי, לפני כמה זמן, כאילו, הבנתי, כאילו, ששתתי אנשים, כמו... ועוד משפט אחד, וככל שתחקור יותר למה אני רוצה אותה, יותר תתי פרטים, ככה זה יחזק אצלך את החוויה של אני רוצה אותה כי ככה אני רוצה אותה. זאת אומרת, אם אתה אשר תדלג לי כי ככה אני רוצה אותה, זה יהיה חלש. למה? כי עדיין אתה מסוגל לחשוב על דברים שהם לא כי ככה אני רוצה אותה. אבל אם אתה תיקח את כל המאה האפשרויות האפשרויות למה אתה רוצה אותה, ותחקור אחד אחד, ודרך כל אחד מהם תגיע לי כי ככה אני רוצה, אז שישאלו אותך למה אתה רוצה אותה, ותגיד כי ככה אני רוצה, שזה עכשיו מאה שורשים. אתה הבאת את זה? שאם אני אקשה לזומה, אני אומר, עובדת בחורה. שותה מים. וכאן אני אומר, למה אני שותה מים? כי ככה המציאות רוצה. אוקיי. זה חוויה אחת. אבל אם אני אומר שאני שותה מים, כרגע יש לי תחושה שאני רוצה לשתות מים. אתה נגיד מביא 10 סיבות. 10 סיבות, תחושה, אני רוצה, בא לי, איזה נראה לי מעניין, כל סיבות. אז אני מתחיל כאילו... לא, ודרכם אתה מגיע לה... דרכם? אז יש לי 10 סיבות למה המציאות רוצה. לא. אתה הבנת את זה בערך. או למה אני... אם מתחילים אמרת את המילה או, זה אומר שלא הבנת את הקודם. אין, או. אוקיי. או זה אומר שלא הבנת מה אמרת קודם. אמרתי, רגע, אולי הוא הבין ורק אני לא הבנתי אותו. אני חושב, אמרת, או, אמרתי, הוא גם לא הבין מה אמר קודם, כי הוא החליף את התשובה. הבנת? זה לא מבססתי, הוא אמר משפט, אני אמרתי לו לא הבנת. אז אמרתי, רגע, מי אמר שהוא לא הבין? אולי הוא הבין, ורק אני לא הבנתי שהוא הבין. אז הוא אמר, אם לא ככה, אז או. אמרתי, רגע, אם הוא הבין, אז איך פתאום הוא אומר או? למה הוא מחליף את התשובה? אמר לי, לא, אני הבנתי, נסביר לך שהבנתי. ופתאום אתה אומר לי, או, או פירושו מחליף תשובות. מחליף תשובות זה לא צדקתי, הוא לא הבין. אתה הבנת איך אני זה? אולי הוא הבין, אני לא הבנתי שהוא הבין. אתה או, היה לו ספק, כי מה לו ספק, הוא לא הבין, כי מה מבין, הוא לא אמר לי או. אמר לי, לא, זה ככה, אין ספק. מי אתה יודע? עכשיו, מה הבאת? שאני השתמשתי בספק. כשנתי את התשובה שלי, אז הבנתי, שאם הייתי יודע... אז לא יכול להיות, אני מחליט את התשובה. כן. כי אני יודע שיש תשובה אחת. מי אמר, אולי שתי תשובות. הוא אמר או. טוב, עכשיו מרכז המותר. אם יש לך צורה, כוס מים. למה אני רוצה לשתות מים? כי ככה המציאות רוצה שאני ארצה. וואלה, תשובה מעניינת. אבל יש לזה הוצאה מסוימת. עכשיו, למה אני רוצה לשתות מים? תביא לי 10 סיבות. כי אני צמא, כי זה בריא, כי חם לי וזה קר, כי משעמם לי, כי אני מרגיש חיסרון, כי... יפה. כמה סיבות הבאנו? 10. עכשיו, אם זאת אומרת שבעצם ה10 סיבות האלה הם בעצם התחליף של התשובה כי ככה המציאות רוצה. זאת אומרת, כל הזמן שאתה מסוגל לחשוב על סיבה אחרת חוץ מככה המציאות רוצה, אתה עדיין לא חווה כי ככה המציאות רוצה. אתה הבנת? שמעת? כל הזמן שאתה מסוגל להעלות בדעתך תשובה אחרת לשאלה למה אני רוצה את הבחורה הזאת חוץ מככה אני ככה המציאות רוצה, עוד לא הבנת את ה... עוד לא... אתה לא חווה את זה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת באיזה עוצמה אתה חווה את זה, מדד. למה ככה אני רוצה ולא ככה אני רוצה? כי ככה אני רוצה, לא משנה, כי ככה אני רוצה. ככה אני רוצה, לא. אוקיי, כמה אתה חווה את התשובה כי ככה אני רוצה? תשובה, איך נדע כמה אתה חווה? אני אשאל את השאלה. כמה תשובות נוספות אתה יכול לתת לי? 1,000, יפה, אז יש, אז תעשה 1/1,000 אתה חווה. עכשיו, מה יקרה אם אתה תיקח את כל 1,000 תשובות האפשריות ללמה אני רוצה או לא רוצה את המצב? ודרך כל אחת מהסיבות, דרכם אתה תגיע שוב פעם לאותה סיבה, כי ככה אני רוצה, אוקיי? אם אתה תעשה את זה, בעצם העוצמה גדלה פי 1,000. גם העוצמה גדלה פי 1,000, וגם יש לך גם 1,000 התנגדויות. אתה בעצם רואה את הבסיס משתקף דרך כל 1,000 צורות. בוא נניח שיש מנגנון כלשהו שצריך להבין אותו מתישהו שממנו יוצא שככה אתה רוצה. למה? והוא גורם לי לרצות שככה אני רוצה משהו, תהליך כלשהו, לא מנגנון, תהליך שגורם לי לרצות. אוקיי, עכשיו הרצון הזה הוא לא בא לך, תלמדו משהו, הרצון הזה לא מגיע, תקשיב, לך תרצה. הרצון הזה מנמק את עצמו, תרצה כי ככה, תרצה כי ככה, כי תשימו לב שהמנגנון לא אומר לך תרצה וזהו.
עדיין יש את התחושה של אני רוצה כי עוד סיבות. אוקיי, המנגנון עצמו גם יוצר אצלך את האשליה, או את התחושה שאתה רוצה את הדבר מסיבות נוספות. לא רק כי ככה אני רוצה, לא אדם זורם לי בגוף כי ככה המנגנון רוצה, לא אדם זורם בגוף כי ככה הוא רוצה, אבל היד מתרוממת לא כי ככה היא רוצה, אלא כי אני רוצה מסיבה כזו או אחרת. עכשיו, אני אומר שהסיבה הראשונה משתקפת, הרצון הראשון משתקף דרך כל הרצונות. עכשיו, כל זמן שיש רצון אחד שאתה לא...